טוב, אז ממשיכים בשאלה 2, אנחנו עדיין בשאלון 804, ויש לנו מעגל שמשוועתו x פחות a בריבוע ועוד y פחות 3 בריבוע שווה ל-25, ואתה צריך לזכור כזה דבר. קודם כל, המרכז שלך במעגל זה מה שמאפס לך את זה, ומאפס לך את זה, זה אומר a,3 זה מרכז המעגל, זה m. כן, הנקודה הזאת זה תמיד מה שמאפס את זה זה a, מה שאיפס לך את זה זה 3. ומכאן אני יודע, מכיוון שזה 4 ריבוע, אני יודע שהרדיוס שלך שווה ל-5. מכיר דברים כאלה בסיסיים? המעגל עובר דרך ראשית הצירים. עכשיו אני אומר, רגע, אם הוא עובר בראשית הצירים, אני יכול להציב 0,0, ראשית הצירים זה 0,0. אז אני רושם קודם כל באלף, אציב 0,0 במשוואת המעגל. מכיוון שהמעגל עובר בראשית. מאוד חשוב שתלמד לאט לאט לדבר כמוני. כשאני כותב לבוחן, הוא כאילו לידי, אני מסביר לו מה אני עושה. אני אומר, אני מציב 0,0, את הנקודה הזאת, אני מציב במשוואת המעגל, כי הוא עובר כאן. ואז יוצא לי כזה דבר. 0 פחות a בריבוע, אתה רואה, הצבתי פה ב-x, ועוד 0 פחות 3 בריבוע, שווה ל-25. בסדר עד כאן? עובר הלאה. 0 פחות a זה מינוס a בריבוע, a בריבוע. 0 פחות 3 מינוס 3 בריבוע זה פלוס 9. שווה ל-25. מכאן אני יודע ש-a בריבוע שווה ל-16, ומכאן אני יודע ש-a שווה או לפלוס או למינוס 4. עכשיו בואו נראה מה קורה. אומרים לי שהמרכז נמצא ברביע השני. זאת אומרת, ה-a הזה, אני רואה שה-x שלו הוא בעצם שלילי, נכון? אז אני כותב, a חייב להיות קטן מ-0. אז a שווה למינוס 4. זו התשובה. נכון? לפי הנתון. בסדר? אז מצאתי את a שווה למינוס 4, נמשיך הלאה. מצא את השיעורים של הנקודות על המעגל, ששיעור ה-y שלהם גדול ב-2 משיעור ה-x שלהם. מה זה אומר? נניח אם הנקודה היא b, אז השיעור y יהיה גדול ב-2, זה יהיה b ועוד 2. בחרתי בכוונה עם פרמטר, למרות שיש כאלה שעושים עם x'ים, x ועוד 2, אני מעדיף שזה יהיה ככה. זה לא נעלם כבר, זה סוג של פרמטר, אני רוצה לראות בדיוק איפה זה יכול להיות, ונמצא את הנקודות האלה בסופו של דבר, בלי בעיה. שבואו נסתכל, קודם כל אני צריך לכתוב את משוואת המעגל. אני יודע שבעצם יש לי x ועוד 4 בריבוע, תכף אני אגיד לך למה זה הפך לוועוד 4, y פחות 3 בריבוע, שווה ל-25. סעיף ב', משוואת המעגל לאחר הצבת a שווה מינוס 4. בואו נסתכל. היה לי כאן a שווה למינוס 4, נכון? אז x מינוס מינוס 4 הפך להיות ל-x פלוס 4, בסדר? ואז אני אומר נציב במשוואה. בסדר, את הנקודה שאני בחרתי אני אציב כאן. b במקום ה-x, ו-b ועוד 2 במקום ה-y. עכשיו b ועוד 2 פחות 3, אני אכתוב כבר b פחות 1. בסדר? עכשיו לכתוב את השלב ביניים. אוקיי, כאן הצבנו. b ועוד 2, סליחה, לא ועוד. b ועוד 2 פחות 3, יצא לי b פחות 1. בסדר? זו משוואה ריבועית פשוטה, אני פותח סוגריים עם כפל מקוצר.
זוכר איך פותחים? כן. הראשון כפול עצמו, b בריבוע. 2 כפול 4 כפול b, 8b. 4 בריבוע, 16. ועוד b בריבוע, 2 כפול מינוס 1 כפול b זה מינוס 2b, ומינוס 1 כפול מינוס 1 זה פלוס 1. כל זה שווה ל-25. ואז b בריבוע ועוד b בריבוע, כך צבע אחר, b בריבוע ועוד b בריבוע זה 2b בריבוע, 8b מינוס 2b זה פלוס 6b, ונחזור לכחול, 16 ועוד 1 פחות 25 זה 17 פחות 25 זה מינוס 8. שווה ל-0. בסדר עד כאן? נחלק פה ב-2, ואז b בריבוע ועוד 3b פחות 4 שווה ל-0. זוכר איך עושים טרינום? אני אזכיר לך. אני חושב על שני מספרים. הכפל שלהם אמור לצאת לך את המספר הזה, מינוס 4. אני אזכיר תזכורת לטרינום מקוצר. כש-a שווה ל-1. מאוד חשוב, זה כשהמקדם של המשוואה הריבועית הוא 1, אתה יכול לעשות את המקוצר. משהו כפול משהו צריך לצאת לך מינוס 4, אין הרבה אופציות, זה או 1 ו-4 או 2 ו-2. והחיבור של אותם מספרים אמור לתת לך את המספר הזה, את 3. יש לך משהו כזה? 1 ו-4, בואו נראה, אבל באחד מהם צריך להיות 1 ו-4, במי יהיה מינוס? במינוס 1. מינוס 1 כפול 4 זה מינוס 4, מינוס 1 ועוד 4 זה 3. בסדר? ואז הפירוק של זה, המהיר, זה b פחות 1, בגלל המינוס 1 הזה אני רושם b מינוס 1, ובגלל השני זה יהיה b ועוד 4. אם תפתח סוגריים אתה תראה שזה בדיוק זה אחרי שמסדרים. חץ מכאן יש לי b שווה 1, וחץ מכאן יש לי b שווה למינוס 4. עכשיו הנקודות אמרנו שהן גדולות ב2, ה-y הזה 1.3.1, ומינוס 4 פסיק מינוס 2 זה נקודה אחרת. הנקודות המבוקשות הן. בסדר? זה היה סעיף ב'. שים לב כמה מתיש התרגיל הזה של גיאומטריה אנליטית. בכל אחת מהנקודות שמצאת בסעיף ב' מעבירים משיק למעגל מצא את המשוואות של המשיקים הללו. אז יש לנו 1, 3, בואו נראה איפה זה נמצא. 1, 3, יכול להיות שזה כאן, לא סגור על זה. בסדר? ויש לנו עוד נקודה במינוס 4, מינוס 2. כשזה מה היה מרכז המעגל? זה היה מינוס 4.3, נכון? כן. הם אמרו מינוס 4, מינוס 2, אז זה חייב להיות כנראה זה. נכון? פה אנחנו רואים לפי זה, כן? שיפוע פה לא מוגדר, אז המשיק יהיה חייב להיות זה. פה אני לא סגור על זה שזה הדבר הזה, אבל בוא נראה 1 פסיק מה יצא? 1.3, אתה חייב. זה חייב להיות כאן. נכון? אז אני כבר יודע מה המשיקים, כן? אני לא צריך יותר מדי להסתבך. ברור לי שהמשיק הזה זה y שווה מינוס 2, כי הוא מקביל לציר x, והמשיק השני זה x שווה ל-1, כי הוא מקביל לציר ה-y. אז קודם כל אני צריך רק לנמק את זה מסודר, כן? ברור שאני לא אשאיר את זה ככה, אני אכתוב ג', נשים לב שהנקודות שמצאנו יש להן ערך x או y זהה
למרכז המעגל. לפי המשפט, רדיוס מאונח למשיק בנקודת ההשקה ברור, ראו ציור למעלה, שמשוואות המשיקים הם y שווה מינוס 2 ו-x שווה ל-1. בסדר? בעיקרון אם היית מחשב כאן שיפוע, היית מקבל שהשיפוע לא מוגדר. הופכי נגדי של שיפוע לא מוגדר זה 0, אז עדיף מראש כבר להבין, גם כאן שיפוע פה 0, ההופכי נגדי זה כזה דבר. העדפתי לנמק את זה טיפה, אני כותב, נשים לב שהנקודות יש להם ערך x או y זה למרכז המעגל, לפי המשפט רדיוס מאונח למשיק בנקודת ההשקה, ברור שמשוואות המשיקים הם כאלה. סוגריים אני אכתוב, כי אם שני ערכים זהים, אז המשוואה של הישר נקבעת לפי ערך זה. אסביר את הדבר הזה, מה כתבתי כאן בעצם. בעצם אני טענתי שאם יש לך, אתה רואה בין שתי נקודות, שני ערכים זהים, אתה רואה את המינוס 4 ומינוס 4, הם זהים, אז המשוואה הזאת זה x שווה מינוס 4. ואז אם זה x שווה מינוס 4, אז ברור לי שזה y שווה מינוס 2. אותו דבר גם כאן. יש לך כאן 3 ו3, אז זה y שווה 3, ואז המאונח לו זה x שווה 1. בסדר? אם אתה רוצה אפילו בוא נכתוב את זה כאן. זה y שווה 3. זה x שווה מינוס 4. ואז הנה זו התשובה שאנחנו מחפשים, וזו התשובה שאנחנו מחפשים. בסדר? זה כל התרגיל הזה. נראה לך הכל מובן?